שלום כאן פה ואנחנו בעוד פרק של מיינקראפט, וכן, נתחיל בחציבת עצים. וכן, זה ערוץ חדש שעשיתי אותו והתחלתי, אז אני רוצה שהערוץ הזה יתפתח ויהיה טוב. אתם תחליטו, כי אני רוצה דווקא לעשות את הערוץ על זה. הוא יהיה בעיקר על מיינקראפט, והוא יהיה בעיקר על מיינקראפט. מה אני אגיד לכם? מיינקראפט זה משחק טוב. אז יאללה, בואו נתחיל. רק שנייה. אוקיי, נתחיל באיזי. נראה לי שזה איזי. תשמעו, אני לא כזה אלוף במיינקראפט, אבל אני די טוב. אז אל תגידו לי שאני לא טוב במיינקראפט. בבקשה, תרשמו לי בתגובות למטה אם אתם רוצים שאמשיך. אם אתם לא רוצים נפלתי למים. אם אתם לא רוצים שאני אמשיך, אני אבין את זה. אז רק תגידו לי אתם. אני רוצה שתתנו לי לייק. ותביאו לי לייק בבקשה, סאבסקרייב, סאב, זה היה רק ההיכרות. זה לא, בינתיים בעצם עכשיו זה לא סרטון. תרשמו לי בתגובות אם אתם רוצים שאני אעשה המון פרקים על מיינקראפט. זה יכול להיות גם עם חברים שלי, אין לי בעיה עם זה. רק אני צריך לבוא אליהם, שאני אבוא אליו. וכן, זה לא מיינקראפט המקורי, אבל זה סוג של. אז כן, אני מקווה שנהנתם חברים. ויאללה, ביי.